שלום גיל. בוקר טוב. אתה התנדבת בטנזניה. נכון. מה עשית שם? לימדתי כמה חודשים בבית ספר תיכון, באיזה כפר, ואחר כך בבית יתומים. אין להם מספיק מורים שם? התשובה היא לא, אין. הייתי בכפר שזה היה בית ספר התיכון הראשון באזור, אני מדבר על אזור של ממש מאות קילומטרים, שילדים הלכו 2 ו3 ברגל כדי להגיע, לא, פשוט לא היה שם בית ספר, היה מורה אחד בבית ספר לפניי, הוא היה שיכור חלק מהזמן, זה לא הצלחה מסחררת. דמות חינוכית למופת. כן. למה החלטת להתנדב בחו"ל? זאת הייתה פנטזיה ישנה כזאת של עוד בתקופה שהייתי בצבא, עבדתי עם כוחות שמירת שלום כאן באזור ועם כל מיני גופים מהסוג הזה, וזה ככה הדליק אותי. ואמרתי, מה אני יכול לעשות שהוא דומה? אז היה ברור לי שלאום זה קצת יותר מסובך להתקבל, ואמרתי, אני יכול לעשות את זה גם לבד. אבל תגיד, אין פה מספיק מקומות להתנדב בישראל? יש המון. לא חסר? יש המון. מקומות שזקוקים לעזרה ואנשים שהיו זקוקים לכוח אדם? אז אולי באמת נתחיל מזה, כי אני רוצה להגיד שזאת, לדעתי, צריכה להיות השאלה הראשונה שכל אחד שרוצה להתנדב צריך לשאול אותו. פשוט תשובה היא שאפשר גם וגם, זאת אומרת, זה לא בא אחד על חשבון השני, וכמעט כל מי שחוזר, לא כמעט, כל מי שחוזר מהתנדבות ידע להגיד לך שברגע שחוזרים לארץ, זה מדבק, זאת אומרת, אתה לא רוצה להפסיק. ואז כשאתה בארץ, אתה עושה את זה גם בארץ. זאת אומרת, זה מזין אחד את השני, זה עובד ביחד. זה יותר סקסי, אבל להתנדב בחול. אתה יודע, עם התמונות האלה של היתום, שהרגע אנג'לינה ג'ולי החזיקה אותו בידה, ועכשיו זה אתה. יש בזה משהו, אני... שבארץ אין מספיק יתומים בשביל, את יודעת. בדיוק, זה שילוב של שני הדברים. א', זה לא מופרע, לא מכחיש. זה מגניב. אבל... הוא אמר את זה בשקט. לא, זה מגניב באמת. אבל יש, כמו שאמרת, באמת בחו"ל יש מקרים שהם יותר... סליחה, אנחנו רואים עכשיו תמונות שלהם ומבינים. אני יודעת שזה נשמע חצוף, אבל, וכמתנדבת סדרתית, עד שהפכתי להיות אימא, אני ממש הייתי מתנדבת סדרתית. זה כאילו בטוב אני אומרת. אבל מה שהוא אומר זה לא בא אחד על החשבון השני. צריך גם וגם. ואם ראית עכשיו את התמונות, אז באמת, הילדים שם הם ילדים במצב קשה, זאת אומרת, בבית היתומים שבו הייתי, זה, אתה יודעת, אמרנו סקסי, אבל זה לא רק. מה הסיפור של הילד שאתה מחזיק פה בידיים? זאת ילדה מהכפר המסאי, המקום שבו לימדתי בתיכון. במקרה הספציפי הזה, זה ילדה שההורים שלה כבר לא איתה, והיא גודלה בעצם על ידי. הדוד שלה, להלן המורה השיקור, זה סיפורים באמת קשים. בבית היתומים שלנו היו ילדים שמצאו אותם במקרה אחרי 3 חודשים. היה לי ילד בן 1.5 שנה שאחרי 5 חודשים שהאחות שלו בת 4 טיפלה בו, במקרה מצאו אותם והעבירו אותם לבית היתומים. זאת אומרת, אנחנו אומרים סקסי, אבל יש פה באמת סיפורים קשים. ומה ההכשרה שלך לטפל בילדים כאלה? אז בעצם זה היתרון הגדול או הבשורה של ההתנדבות בעולם. אתה לא ממש צריך הכשרה, אנחנו כולנו גדלים בחברה כזאת שאתה לומד בכישורים, ולי אין שום הכשרה. רצון, כן, אתה עושה את מה שיש לך, ועם מספיק כוונות טובות זה עובד, וגם בסך הכל יש במקומות האלה אנשים שישמחו לעזור לכם, פשוט צריכים מישהו שייתן להם איזה פוש, הם צריכים מישהו שיעזור. כן, אז הנה לשאלות הפרקטיות. מחליט מישהו שהוא רוצה עכשיו לנסוע לחו"ל להתנדב. אגב, מה הפרופיל הממוצע של המתנדבים? זה תמיד בחורים צעירים אחרי צבא, שבמקום לעשות טרקים בתאילנד הולכים להתנדב באתיופיה? לא, האמת היא שכבר פנו אליי מכל גווני הקשת. יש פנסיונרים בני 50 ו-60 ו-70 שנוסעים להתנדב. בדיוק אתמול קיבלתי אימייל ממתנדבת בת 70 שרוצה מאוד לנסוע לנפאל להתנדב בחקלאות. זאת אומרת, הספקטרום הוא מאוד מאוד גדול. כן. וזה יכול להיות עד מישהו שרוצה לעבוד עם חתולים בהולנד. זאת אומרת, הספקטרום הוא באמת מאוד גדול. מה יש בו עוד חוץ מחקלאות, חתולים, יתומים? ילדים. תראי, זה כמו בפרסומות, ילדים ובעלי חיים תופסים הכי טוב. ככה זה עובד. יש העצמת נשים, זה תחום שהוא מאוד פופולרי, התנדבות באומנות, הוראת מוזיקה. זה באמת איפה בעיקר צריך? בכל מקום צריך, כמו שאמרת, אפילו אצלנו צריך, אבל כן, אפריקה, אסיה, דרום אמריקה,
אבל שוב, יש את זה ממש בכל מקום. ואז מה אתה עושה? שיש בני אדם. נכון. צריך עזרה, כן, ואהבה. ובמקום שיש אהבה אין שום דבר אחר. כן, אבל הוא מכוון במיוחד למדינות עולם שלישי יותר. כן, נכון. ואז מה עושים? מחליטים שרוצים להתנדב ורוצים לעזור לילדים יתומים באפריקה. אז השלב הראשון, אני תמיד אומר, זה עכשיו אחרי שאמרת את זה, לחשוב על זה עוד רגע. כי עם כל זה שזה סקסי, זה תהליך שהוא לא קל. יש שם הרבה נקודות משבר ואתה צריך להיות בראש הנכון. כשאתה מגיע לשם מאוד חשוב לא למצוא את עצמך על איזה הר בנפאל ולשאול מה לעזאזל אני עושה כאן. אז קודם כל, אחרי שחשבתי שזה סקסי, עכשיו לחשוב על זה עוד רגע ולחשוב אם אני מוכן להשקיע בזה. ואחר כך צריך לחפש, למצוא ארגון שהוא מתאים. והאינטרנט מלא בארגונים, ואני בפורום התנדבות בעולם באתר למטייל מציע שם רשימה של ארגונים שאני ככה מכיר באופן אישי או שפנו אליי לגביהם. ואתה מוצא את הארגון, יוצר איתו קשר, שואל מה הצרכים, מוודא שזה נשמע לך, שזה מתאים לך. יש מישהו באפריקה שיושב על האינטרנט מטעם הארגונים האלה ומכוון את המתנדבים? כן. באנגלית? באנגלית, כן. מאוד פשוט. כן. מי מממן את כרטיס הטיסה של המתנדב למקום, את השהייה שלו, אוכל שלו, תרופות אולי אם צריך? הכל הוא? המתנדב, הכל הוא, ואני אגיד לך משהו מעבר. מהמקום עבודה. כן, אני אגיד לך משהו מעבר. ברוב המקומות, זה יישמע קצת מוזר, אבל אתה נדרש גם לשלם. התשלום הוא, מעבר לטיסה ולמחיה ולמגורים, התשלום הוא גם מעין תרומה לארגון. ושוב, אנחנו מדברים על מדינות עולם שלישי, ואני יודע שזה נשמע מאוד מוזר. אני נתבקשתי לשלם סכום תמורת כמה חודשים שהייתי בו. איזה סכום? בבית היתומים. נדמה לי שזה היה $1,500 ל3 חודשים, שאחר כך... זה הרבה. זה לא מעט. תראי, זה לא סמלי. לא, זה לא סמלי. זה לא עודף מהדיוטי פרי. אבל אני, בגלל שזה היה ארגון מאוד קטן, רוצה לומר, אני ומנהלת בית היתומים, אני זה שניהלתי את ספר החשבונות שם, ואני יודע בדיוק שב-$1,500 דולר הזה, קנו תפוחי אדמה לילדים שהם הילדים שלי. ואז באמת כל ההתנגדות שלי, שאת יודעת, כישראלי היא קפצה לי, התפוגגה. יש זמן מינימום שאתה צריך לבוא להתנדב, או שאתה יכול לבוא להתנדב גם לשבוע? אתה יכול, אני כבר פגשתי אנשים שהתנדבו גם ליום ויומיים, אתה עובר ליד בית יתומים, אתה דופק על הדלת, שלום, אפשר... לעזור. כן, ואתה עושה איזה משחק עם הילדים, משהו כזה. להגיד לך שזה לדעתי מאוד אפקטיבי? לא. כנראה שלא, אבל זה התחלה, זה יגרום לך לחזור בפעם הבאה, זה גם משהו. הרבה בתי יתומים, הרבה בתי יתומים. יש כאן שאלה מה הוא משאיר אחריו, היית פעם 3 חודשים, ניהלת שם את החשבונות, דאגת לתפוחי אדמה, סיימת את התקופה הזאת, מישהו אחר בא, נתן $1,500, עשית לו חפיפה, מה נשאר אחריך? אז אני אגיד לך, איזה אפקט זה נותן? קודם כל בשביל זה אני פה, אני מאוד מאמין בדבר הזה, ובבית היתומים שלי הספציפי, מאז שעזבתי, ולא היו שם ישראלים מעולם, השלי. הוא לגמרי שלי. מאז שהייתי, היו מאז 7 מתנדבים ישראלים. יש, וזה רק ישראלים, כן? ואני ניסיתי לפרסם את זה באינטרנט כדי שעוד אנשים יגיעו, ועוד אנשים יגיעו, אז יש. אבל מעבר לזה, אתה מנסה לחשוב על פרויקטים שהם פרויקטים נמשכים. זאת אומרת, בנינו שם גן ירק, שלילדים יהיה עגבניות ומלפפונים לאכול, ויטמינים. גן ירק זה משהו שהם לגמרי יכלו לעשות בעצמם. הקמנו איזה פרויקט של גיוס כספים דרך מכירת חולצות טישרט של בית היתומים. גם $10 לחולצה, זה פרויקט שמצליח עד היום, והם כבר גייסו ממש $100, שבאפריקה זה משמעותי. אתה יודע מה, אני מעריכה את ההתנדבות מצד אחד, מצד שני, כואב לי גם על הילדים, שכל 3 חודשים מגיע מישהו, 3 חודשים זה זמן. הם נקשרים עליו, הם מחבקים אותו, הוא חבר שלהם, הוא המציל שלהם, ופתאום הוא הולך. נכון. מצד אחד, מצד שני, יכול להיות שלפני שהוא לא הגיע, פשוט לא היה מי שיציל אותם. נכון. תראי, זה נכון. אז עדיף עוד קרן אור ועוד קרן אור ועוד קרן אור על כל לילה. וזה גם קשה, לא? אני מניחה, לא נכון. העזיבה הייתה איומה, זה נכון. זה אגב משהו שצריך לקחת בחשבון. זה מאוד לא קל. הייתה לי ילדה בת 3 בגובה כזה, קוראים לה סטלה, וביום שאמרתי שאני בא ועוזב, היא רצה אליי, ונתנה לי ביתה אדירה ברגל כדי להראות, כעסה שאני עוזב אחרי שהיא נקשרה. אבל אז נסעתי וחזרתי לבית היתומים אחרי כמה חודשים, נסעתי גם קצת לטייל, כי כמו שאמרת משלבים את זה בטיול. חזרתי לבית היתומים וברגע שהיא ראתה אותי, הריצה והחיבוק, היא הרי לא באמת כעסה, היא קצת התאכזבה. אבל להגיד שזה עדיף בלי שאף אחד יבוא לשם. איך אתה יכול לשבת פה היום ולא להיות עם סטלה שם? נקרא לי הלב. אני לא בביקורת. לא, זה לא ביקורת. ברגע שאני אוכל, את יודעת. חזרת לשם מאז עוד פעם? עוד לא. חזרתי לעשות תואר בארץ, וכשהסתיים התואר אני מאוד מקווה... אתה בא לכאן אחרי. הוא קשור לילדים? עם תמונות של סטלה. לא.
האמת שלא. הוא קשור לדיפלומטיה, וזה משהו שאולי כדאי להזכיר. ההתנדבות בעולם עושה שם נהדר לישראל, וזה עוד סיבה שזה חשוב. אתם פשוט לא מאמינים איך אנשים שבעצם לא שמעו על ישראל מעולם, פתאום מקבלים רושם מדהים על ישראלים, וזה מגיע כולל עיתונים בטנזניה, ופתאום ממש זה מתפרסם ועושה שם נהדר. אז זה עוד סיבה. תודה רבה לך, גיל חן. אולי שכנעת עוד כמה לעשות את זה.